שכל זמן שצדיק בעיר הוא הודה, הוא זיווה, הוא הדרה. ההוד והאדר והזיו, הנוי והיופי של העיר, זה לא הכיכרות עם האנדרטות, זה לא מפלי המים שיש באור יהודה בכניסה, זה לא המדשאות הענקיות שיש אני יודע בהרצליה, לא. הוא הודה, הוא זיווה והוא הדרה. יש הדר ועוד לעיר, היופי של העיר זה הצדיק. כל יופייה של הבריאה מתבטאת בצדיקים. הם היופי והנוי של הבריאה. שאלו אותי מה יופי כל כך. זאת אומרת רבותיי במילים אחרות, כל יופי ונוי שאתה רואה וכל הצלחה שאתה רואה, תדע לך זה בזכות הצדיק. כל הצלחה שאתה רואה בחיים שלך, כל מה שיש בעולם הזה, שפע לאנשים, ברכה, הצלחה, אפילו לרשעים, זה בזכות הצדיקים. מה? אז איך לצדיק כן ולא יש? אוקיי, בואו נדבר בדברי חכמנו. קדימה. מה אומרים חז"ל? בפרקי אבות. כל העולם כולו ניזון בשביל חנינה בני. וחנינה בני די לו בקו חרובים אחד בערב שבת לערב שבת. בואו נזכיר, מזכור מי זה חנינה בני? רבי חנינה בן דוסה. מה הוא היה? עני שבעניים. עני מרוד. מה? כל העולם, רבותיי, רחוב, שכונה, מדינה, כל העולם, רוסיה וסוריה, ויפן וסין, והודו הגדולות, סין והודו, כל אחד מיליארד וחצי בני אדם כמעט. כל אלה, כל הגודל, כל הגלה, כל מה שאתה רואה בעולם, ניזון בשביל חנינה בני. נו, אז הוא צריך להיות עשיר גדול. וחנינה בני די לו בקו חרובים אחד, ערב שבת לערב שבת. מה הוא אוכל? מיום שישי אחד עד שבע, עד משנהו, הוא אוכל חרובים. מה? אני לא מצליח להבין. הצדיקים הגדולים לא חיפשו לעצמם שום דבר מהעולם הזה. הם יכולים להביא שפע לעולם, והוא לא בתמונה. מיכאל בן דוסה היה עני מרוד. שתבינו, זה לא בדיחה. אומר הבעל שם טוב, בשביל חנינה בני יש בשמיים שביל שיורד דרכו השפע, זה השביל הזה, זה שביל של רבי חנינה בן דוסה. כל העולם ניזון בשבילו. אבל אם אתה רואה בעולם נוי, הוד, הדר, זה בזכות אותם אנשים שמקיימים את רצון הבורא, אם זה בלימוד התורה, אם זה בקיום המצוות, אם זה בעשיית חסד, כל האנשים הללו הם הכוח והנוי וההוד וההדר והעוצמה בכל עניין שאתה רואה.